אי אפשר ללכת לכל הכנסים וכל הפעילויות של כל כלל ישראל. לכן אדם שזה קרוב לליבו, ילך. לא, לא ילך. כידוע, יש ישיבות, קבעו, מעשר זמן. עשירית מזמנך, מצוות שונות. לעזור לאח, לבקר חולה, לעזור בסניף, הפגנה, כל מיני דברים. אבל לא חייבים מעשר זמן. אפשר ללמוד יום ולילה. עדיף. תלמוד תורה כנגד כולם. אבל אם אדם צריך להתאוורר, שיעשה דברים טובים. והוא הדין בכנס הזה. הכנס הזה חשוב. מפלגת נועם, מפלגת. תנועת נועם היא חשובה. למה? כי ברוך השם הקמנו מדינה. זה קידוש השם שאפשר לתאר. אבל הקידוש השם הזה, יש עדיין דברי חילול השם שצריך לתקן. או במילים אחרות, נשמת המדינה, גוף המדינה. בספר אורות, גוף הלאומיות ונשמתה. גוף האומה, בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, מלחמת ישראל, כלכלה, אשרינו. נשמת המדינה, טהרת המשפחה, שבת, כשרות, הרבנות הראשית, גיור, ועוד מדרגות על גבי מדרגות. בהתחלה, הרב קוק סבר שזה תפקידו של המזרחי. אבל המזרחי לא עמד בזה, כי הוא פשרן. ובמשך השנים המזרחי גם איבד גובה. ולכן צריך לחדש את המזרח. זה מה שעושה תנועת נועם. כמובן, נציג אחד בכנסת, הוא לא יכול לעשות מהפכות. אבל הוא יכול לדבר. מי שמדבר במדינה, מי מקשיב לו? מי שמדבר בכנסת, יש הד. הוא מדבר קצר, לעניין, תקיף. אומנם יש רשתות שכבר דתיות, שכבר מפחדות ממנו, לא מפרסמות דבר. אם כן, הוא בעל תקיעה, תוקע מה שצריך לעשות, וזה נשמע. הוא מעשה בלנין, שני תלמידים היו ללנין, סטלין וטרוצקי. הוא היה מונה שפחה. טרוצקי, אידיאולוג, סטלין, פרא אדם. אז מי זכה? פרא אדם. אבל טרוצקי המשיך לדבר. פחדו ממנו. ברח לשוויץ. ניסו להרוג אותו שם. ברח לדרום אמריקה. הרגו אותו שם. מה? 300 מיליון אנשים מפחדים מאדם שיש לו עת? כן. עד כדי כך. אגב, הנכד שלו גר בתפוח. היה יהודי, קראו לו בורנשטיין, בורנשטיין. על מה דיברנו? אין כוחנו אלא בפינו. חשוב מאוד מה שהוא אומר, קצר לעניין, ועם ישראל מתמוגג מהנעל מה שהוא אומר. מזרוחניקים, מזרוחניקים עם כיפה גדולה, מזרחניקים עם כיפה קטנה.
גם חילוני. סופו של דבר, אדם שנדבר לעניין, שכחתי לומר עוד משהו, הרס המשפחה. שכחו שאבא ואמא זה משפחה, ולא שתי אמאות, שתי אבות, ארבע אמאות, שלושה אבות, לא, שני אלוקות הבריאים, אחד אלוקינו. טוב, עד כאן הנושא הזה. כן? מה? אי אפשר יותר מן הרשימה, אלא אם כן זה לא בשעות של הלימוד, שאני לא יודע מה הם. יש שעות, מה? רצוף? אז אי אפשר יותר מן הרשימה. מה? אי אפשר, אפשר ללכת במשמרות. אני בעצמי הולך שם רק 10 דקות האחרונות. איני יכול עוד לשתוק. מה שקורה בממשלה שלנו, זה דבר היום ונורא. קבעו לאחרונה את חוק המעונות והפונדקאות. רוצים. ומצליחים לעשות לנו פה מדינה רפורמית. למה לא סוגרים את הגמרא ויוצאים לרחובות, נסגור את הכביש, ואת איילון, לא נלך למקומות עבודה, למה לא עושים מעשה יוצא דופן, איך שהציבור המערכתי דתי, איך הציבור המערכתי דתי יושב ושותק. א', אפשר רק משמונה וחצי עד שש, לא. אבל זה לא הנושא. כל השאלה היא האם זה מועיל או לא מועיל. פרקטי, זה הכל. לסתום כביש, זה מועיל או זה מעורר נגד? צריך לבדוק. האם לא ללכת לעבודה, מועיל או לא, או מקלקל? האם, לא יודע מה עוד, לסגור את הכביש, מועיל או לא מועיל? זה קנה המידה. אפשר לפעמים לעשות הפגנה לא מועילה, לזעוק לשמיים, אבל לא לקלקל. אם אתה עושה דברים שמפריעים לאנשים, אתה מקלקל. ואלה אומרים, אתם רואים? אלה פירי אדם. בכל הפגנה הגונה שאנחנו עושים, אנו עם אישור, הכל יפה וטוב ונחמד ומנומס, יש אנשים פראים שזורקים אבנים ומעליבים, מחיים עם שלטים, היטלר. האנשים האלה הם פרובוקטורים שהם שולחים להרוס לנו את העבודה. אבל יש אצלנו אנשים חכמים שיודעים לזהות את הפרובוקטורים, מעבירים למשטרה, אומרים, כשהוא רואה שיהיה משטרה, נעלם. משטרה לא צריכה לעצור אותו. כלומר, גם כשאנחנו עושים הפגנה מסודרת, יפה, מנומסת, באים אנשים לקלקל. אז מה אתה מציע? זאת השאלה. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, זה פעילות פוליטית, משפטית, אבל זה לא העבודה שלנו. אפשרות שנייה, זה להסביר לעם ישראל שהמצב הזה לא טוב. מה זה יעזור? כל איש פוליטי, הוא מקשיב לדעת הקהל. לא בגלל שהוא אוהב את דעת הקהל דווקא, אולי כן, אולי לא. אלא אחרת, הוא לא ייבחר בפעם הבאה. כל יום יומיים, סקרי דעת קהל נאמנים, הוא אומר מה שאנשים אוהבים לשמוע. קוראים לזה בלועזית,
פופוליזם, למצוא חן בעיני העם. ואנחנו קוראים לזה פני הדור כפני הכלב. כלומר, הכלב הולך קדימה, איך כלב כל הזמן יודע לאן ללכת קדימה, בלי שאמרת לו. מציץ אחורה, מנחש לאן אתה רוצה ללכת, והולך קדימה. אותו דבר, פוליטיקאי סוג של כלב, מסתכל מה הציבור עושה, הולך לשם. כלומר, צריך לשכנע את האנשים. איך משכנעים אנשים? על ידי דיבור, על ידי כתיבה, בכל הדרכים האפשריות, בעיתון, ברשת, ברדיו, בטלוויזיה, באינטרנט, שיחות פה ושם, להסביר. ומעשה בחורבן גוש קטיף. אמרתי למנהיגים של גוש אמונים וכדומה, אני מוכן לקרוא למרד אזרחי בלתי אלים. מה זה? לא הולכים לעבוד. כל יום המדינה תפסיד מיליארד דולר, לא אכפת. לא, מה? חייבים לעבוד? לא, אפשר ללמוד בכל יום. אבל אני רוצה לדעת, אתם תמיד אומרים, העם עמנו, העם עמנו. כמה אחוז עמנו, כמה לא. אמרו לשתוק, 10% איתנו, 90% לא. הבנתי, אבל אל תגיד לאף אחד. כי זה חלק מה... שיוכנו לומר, כולם. מכירים את השיטה הזאת. כל היפנים קונים משחת שיניים שינק פונק. 50,000 אמריקאים לא טועים שהם לוקחים מברשת שיניים ראבל. ככה משכנעים אנשים. וזה לא אמיתי. אבל לפי האמת, העם לא היה פה. אז מה אפשר לעשות? היה אחד. עשה דבר נורא. סגר את השערים לבית המקדש, ליהודה, לירושלים, והקים עגלים בבית אל ובדן, עגלים שבסוף היו עגלי עבודה זרה. איך הוא הצליח? איך העם שתק? איך לא זרקו אותו כל המדרגות? כי העם היה שבע רצון. הוא רחב על התשוקות של העם. שנמאס לו דוד, הכל אסור, שלמה המלך, מספיק. מה זה פה אולפנה? לא כי הוא התערב לנו בחיים. זה כתוב בספר אורות, מלאך הידיעות. כמובן במילים אחרות, האור האלוקי העליון, זה נחלש בגלל צמצומי המציאות הארצית וסיבוכי ההוויה החשוכים שמתקיים. תרגמתי במילים שלי. לכן, צריך לומר דברים שאנשים מבינים שזה משכנע אותם. אם לא, אתה מרחיק. במצב העכשווי צריך לשאול מומחים. אני לא מומחה. שמכירים, יודעים איפה דעת הקהל עומדת. כן. נכון. כי הם נכנעים ללחצים. הקבוצה הזאת היא קבוצה מאוד מאוד פלטנית. נזרת בחוק, עושה בגצים, עושה מאוד, אף על פי שהם. 5%. לא יותר. וגם לא כל 5% הם אנשי מלחמה. הרבה מהם, תן לי לעשות מה שאני רוצה. אז לכן, בתחום הזה, כן צריך לדבר ולשכנע ולעשות הפגנות. הנה, הוא דיבר על זה הרב ארגמן. שלשום, אתמול, על יד הגשר. נכון? כי זה דבר שעם מבין. טוב.
פתק. האם מותר לעשות סיום כדי לאכול בשר? קוראים לזה שאלה מעצבנת. שאלה עוד יותר מעצבנת. האם מותר לעשות ערב נגינה של מוזיקת נשמה, לעורר את הגעגועים לבית המקדש? על זה נאמר בשוק מחנה יהודה, או יודעים שזאת לא הסיבה. או על זה נאמר, כבר הסברתי, במרוקו, אצל הליטאים, זה בלוף. זה לא שעושה סיום אז הוא אוכל בשר. הוא מכוון את הסיום לאכול בשר. אי אפשר לא לאכול בשר כמה ימים? הגזמת. אי אפשר לא לשמוע מוזיקה של כמה ימים? מה, נפשי ירדה, נפשי שואל? אם אתה מתגעגע לבית המקדש, אתה צריך להיות אבל. אחד אמר לי היום, אני בוכה בתשעה באב, לא בגלל חורבן בית המקדש, כי אני לא מבין מה זה חורבן בית המקדש, אני בוכה כי אני לא מבין מה זה חורבן בית המקדש. ואם הייתי מבין, הייתי בוכה כל השנה. אז אתה אבל. אבל לפעמים. הוא לא אוכל בכלל. סעודת הבראה. מביאים לו סעודה ראשונה. מרוב עוגמת נפש הוא לא אוכל. אז אתה אבל, או זה עוד סיבה למסיבה ובחולו ובחולו. מה זאת אומרת? הוא עושה מסיבת נשמה עם שירים. וזה בונה בית המקדש? למה נחרב בית המקדש? עבירות. אז אל תעשה עבירות. תעשה מצוות, אבל תעשה עבירות. בזה אתה בונה בית המקדש. מה אתה רוצה? האדונית רואה שהשפחה של הבוכה, למה את בוכה? אני עצובה, כי אני עובדת קשה. את מעבידה אותי בפרך, אין לי מה לאכול, אני נפרדת מהילדים שלי. בוא, אדון, כנר שלי, תנגן לה שיהיה לה נעים. וזה פותר את הבעיה? מה שהכנר ינגן? תני לה אוכל, תני לה זמן, תני לה כוח, תני לה ללכת הביתה. אז אדם הוא חושב שהוא יבנה בית המקדש בזה שהוא ישיר שירים. לשיר אפשר לשיר, שרים, אם יש כאחר, בסדר. אני לא יודע אם נמציא את המנהג לשיר אם יש כאחר ירושלים תחת החופה. נמציא, טוב. או לומר, מה שיש בגמרא, נשבור כוס. אבל כוס יקר, שכואב הלב. ולא כוס רוחית צדוק של חצי שקל. זה זכר לחורבן. נו באמת. זה בדיחה. אחר כך מנגנים עם אש ככה. זה זכר לחורבן זה? אם באמת אדם כואב לחורבן, צריך לעשות מצוות, מידות טובות, ומתוך כך עוד מצווה, עוד מידה טובה, עוד. יבנה בית המקדש, כי דכתיב, בונה ירושלים. לא יבנה ירושלים, אלא בונה. שם בונה, בונה, בונה. כל מידה טובה, כל דבר טוב, זה בונה. גם של יהודי פשוט. גם יהודי זה... וכשיבנה בית המקדש, היהודי הפשוט יבוא לבית המקדש. ויגיד, חבר'ה, אתם רואים? בית המקדש הזה. זה אנחנו שעשינו, כולל הוא, כמו הסיפור של שני הרימונאים, מצווה נפוליאון, אשר כפו רגליהם בשערי מוסקבה, הגיעו לכיכר הראשי בפריז ואמרו, אתם רואים? התותח הזה זה אנחנו שהבאנו לפה. כן, הוא רוצה לשאול. למה יש חסידות
למה יש חסידות שעושים סיום כל יום? כיוונתי לשאלה שלו. זאת הייתה השאלה שלי. ידעתי שמישהו ישאל. מה המקור שלהם? מה המקור שלהם? תשאל אותם. יש אנשים אומרים, בבית הערכה, באים חולים, צריך לאכול בשר כל יום. זה לא בית הבראה. וגם בבית הבראה חייבים לאכול בשר כל יום. יש אנשים חייבים. הם על סף התמוטטות ואנמיה, ואם לא אוכלים בשר, אני גם חוזר. בסדר, זה רפואי, תאכל בשר. אדם הוא ימות אם לא אוכל בשר שבוע או שבוע וחצי, יש שלא אוכלים בשר 30 יום. כל בן המצרים, הוא באמת. כדאי הוא בית אלוקינו. כדאי שלא נאכל בשר ושלא ננגן. מה זה כל מה שעשית? מה אני יכול לעשות? הגמרא אומרת, בבא קמא דף סמך. היה ראוי לא לשתות יין בכלל בגלל דיני נסכים, ולא להתחתן בכלל, ולא ולא. אבל אנחנו יכולים לעמוד בזה. אז השאירו כמה זכר. מה עושים? אמה על אמה. אני חייב לשים אמה על אמה, כן. אני יכול במקום על אמה, אמה, תמונה של הכותל? לא. אני יכול לגרד אמה על אמה, אבל זה תמונה של הכותל? לא. אבל זה מחייר. אתה לא יכול לעשות דבר כזה, קטן כזה בשביל זה מגנש. לא באמת. עד כדי כך, לא אכפת לו מבית המקדש. אנחנו לא מבינים באמת מה זה בית המקדש. אבל אנחנו מבינים, זה דבר גדול וקדוש. אז חכמים קבעו, עשה דברים. אמרו, לא להתרתן. היה ראו, מה אתה מתרתן? כאילו אדם, הוא אבל שיבה על אביו, באמצע הוא מתחתן. מה זה? כן? מה שאומרים, למעטים ושמחה? ממעטים ושמחה בתשעת הימים. אז מה תראו, הקושייה? כאילו אומרים את זה, ממעטים ושמחה. ממעטים. מה ממעטים? שמחה. מה? בשמחה. לא ממעטים את השמחה. מה שממעטים, עושים את זה בשמחה. קודם המשנה ברורה אומר, ממעטים בשמחה, הכוונה, אין שמחים כלל. זה הכוונה ממעטים. ב', בוודאי אדם הוא שמח שהוא ממעט בשמחה. למה? כי הוא שמח על כל מצווה שהוא עושה. אתה הולך לניחום אבלים, מנחם את הבן אדם, בוכה שעה, בסוף הוא אומר תודה רבה לך, אז אתה שמח. זה שמח שעזרת לו, זה השמחה. לכן, להיזהר מאוד מכל הדברים הצבועים האלה. עד כאן היום, וחסדי השם עלינו.